טוב, עכשיו עברנו לגרסת ה-GT line. ה-GT line הייחודית, בעצם מה שמעניין אותנו מאוד. אז ההבדלים ניכרים בעיקר ביחידת ההנאה. כאן בפנים אפשר לראות שיש לנו את החימום מושבים, עברו מושבים, חימום לגלגל ההגה, מה שלא היה בגרסת הפרימיום. אין לנו כאן את הכפתור שהיינו רוצים לראות, הכפתור הירוק של ה-GT. אנחנו נברר בהמשך אם תגיע גרסת ה-GT הבחירה, מה שאנחנו מחכים לה. בינתיים אפשר לראות מהתצוגה שהמסך נמצא על האינדיקציה של הטעינה, יש לנו 92% טעינה. אם הייתי קדימה הייתי יכול לדעת גם איזה ריינג' לו. הנה הוא כותב לנו כמה ריינג', 428 קילומטרים על 92% סוללה. מעבר לכך, המושבים הם מושבי אור מלאים, בדיפון, קשה אולי לראות את זה, בדיפון נפה משולב, גם לבן, יש לנו תאורת אווירה כאן, גם הדלתות יש להם שילוב של צבע נוסף עם פס ניקל וחימום למושב האחורי, מה שלא קיים בגרסת הפרימיום. עוד פרטים אנחנו נביא בהמשך. אפשר לראות שגם המצב הנהיגה כרגע הוא על מצב ספורט לפי האדום בצדדים, וזאת היא גרסת ה-GT line כמובן.